שקירה, לא שקירה, יואב קוטנר, אתה לא עוזב את הביטלס. הפעם הם לא עוזבים אותי, אני אעזבת אותם. הם לא עוזבים אותנו בכלל, כל כך הרבה שנים. מה עכשיו? זהו, רומי נוימרק הלכה לברר איזה עניין שהוא די משעשע, שיש אומן דתי שעושה את הביטלס בעברית בקונוטציות שאנחנו לא מכירים מהמקור, נגיד ככה. יש דבר כזה. בוא נראה. אם מקבלי ההחלטות בישראל בשנות ה-60 היו יכולים לראות את התמונה הזו, אין ספק שהרביעה מליברפול הייתה מקבלת אישור להופיע בתל אביב. לני סולומון, יהודי יקר מבית שמש שעלה לפני 15 שנים מארצות הברית, הצליח לעשות מה שניסו רבים וטובים לפניו, לגייר את החיפושיות. שלום, שלום עליכם, שלום. הניגונים, זה מחבר למילים, כאילו זה נברא בשביל המילים. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. Mother Mary, אין כאלוקינו, אין כאדוננו. אז אין כאלוקינו, אין כאדוננו. אין כמו שיהיו, זה הולך מצוין, כמו ג'יקסו פאזל. הוא מופיע כבר 30 שנה עם להקתו שלוק רוק בבתי כנסת בארץ ובחול, המילים מהמקורות, המנגינות מהרוקנרול. סוף מעשה, במחשבה תחילה. יש לי חוזה 9 דפים שאומר, Fool on the Hill, Lennon, McCartney, Lenny Solomon. Let it be, Lennon, McCartney, Lenny Solomon. כל השירים, Lennon, McCartney, Lenny Solomon. חוץ מי, imagine שזה רק Lennon ולני סלומון. שפתי מים בססון. כותבי הפיוטים לא עשו בעיות עם זכויות היוצרים. במסורה, זה סידור, זה royalty free. אבל בשביל לקבל את ההרשאות מחול, נדרשה התערבות מלמעלה. זה היה נס. השם עזר לי, כי הוא רוצה שהדיסק יצא בשלום. לחם חוקים, בשר ודגים וחום התמיד. אז גם בלי להתייעץ עם המעריצים המושבעים, הרבנים כבר הביעו שביעות רצון, וזה עושה לסולומון תיאבון. על הכוונת לאלבום הבא, תפילות בנוסח סטינג, ואפילו, אלוהים ישמור, שומרים שבת. עם הפינק פלויד. אני מאמין באמונה שלמה, בביאת המשיח, אני מאמין. ואף על פי שיתממה, עם כל זה, חכה לו. כן, יואב, פינק פלויד זה קצת צעד אחד יותר מדי, לא? תשמע, צריך רק לציין שיש בארץ לפחות 3 להקות אחרות, המג'יקל מיסטרי טור ולס ביט ועוד כל מיני להקות, שעושות כל הזמן ביטלס ומופיעות בהצלחה רבה. זאת אומרת, הוא לא המציא זה משהו חדש. יפה. עושה את זה רק בעברית.